טוב, אז הגענו לאולם התצוגה של SG אלקטרוניקה בשביל משהו אחד מיוחד וגדול. דניאל? אני מיוחד וגדול? לא. אוקיי, בסדר. אתה מיוחד, אבל בוא, בוא, בוא נראה משהו, בוא. וואו, תקשיב, הפריים לא תופס עד כמה הטלוויזיה הזאת גדולה. אז לא, היא גדולה, היא גדולה. שנייה, בוא נדליק אותה רגע, כדי שאולי אז ביחס לכל היופי הזה, יראו את הגודל. זה הטלוויזיה הכי גדולה שנמכרת בישראל. Skyworth 100 אינץ'. 100 אינץ'. QLED 100 אינץ'. שוב, טלוויזיה הכי גדולה שנמכרת בישראל היום. אנחנו עוד נגיע למחיר שהוא בעיניי מפתיע ברמות. אני אדבר קצת על Skyworth, כמה מילים. כן, מי זה Skyworth? כי לא כל כך מכירים אותם. מדובר יצרנית סינית, היא יצרנית, זה לא מוצר מדבקה או משהו כזה, יצרנית מאוד מאוד גדולה. התמקדה עד לפני כמה שנים רק בשוק הסיני, בגלל זה היא פחות מוכרת, היא יצאה באיחור יחסית לחברות אחרות לשוק העולמי, אבל היא מכרת בישראל כבר כמה שנים, יש לנו נתח שוק שהולך ועולה, ומוצרים שמאוד מאוד מפתיעים באיכות שלהם. רגע, אמרת כאילו, אין היום משהו, זאת אומרת, זאת הטלוויזיה הכי גדולה שנמכרת היום בארץ, נכון? הכי גדולה שנמכרת היום בארץ, יש כמה 98 אינץ', 96 אינץ', יש כל מיני כאלה, 100 אינץ' עוד לא היה. הדגם הזה הוא הכי גדול שנמכר בישראל. תן טיפה פרטים טכניים. אוקיי, מדובר בטלוויזיית QLED. 4K כמובן. 4K כמובן. תומכת HDR 10 פלוס. HDR 10 פלוס. טוב, אני אלך. יש בה את כל הטכנולוגיות. זה, היא לא... הזוז מהפריים. כן. בואו נדייק, לא מדובר בטלוויזיה. זה לא OLED וזה לא טלוויזיה הכי מתקדמת בעולם, אבל היא מאוד מאוד מתקדמת. העלבת את כל העולם, עכשיו זה QLED. בדיוק, כמו אבל... המתחרות שלה שלא נזכיר שמות. נכון. כך שהיא לא נחותה, אל תהרוג אותה. היא לא, ממש ממש לא הורג אותה, ושוב, אנחנו נגיע עוד למחיר, כי באמת זה שוס מה שיש פה. קשה, תקשיב, אני מאחורי המסך, וזה לא, האיכות לא עוברת, סורי, מאוד קשה, אבל חייבים לציין התמונה נהדרת. אנחנו ממש הופתענו, אני אישית כן, באתי מאוד סקפטי. ספר על הסאונד. נגיע לסאונד, רגע, שנייה, רציתי לציין שזה גוגל טיווי, הגרסה האחרונה של גוגל טיווי. אז תעבור רגע, תעבור למערכת ש... נעבור למערכת. למעשה גוגל טיווי זה המערכת הפעלה שגם נמצאת בכל הסטרימרים הפשוטים, כמו לדוגמה של שיומי וכו'. כן, אבל גם נמצאת בטלוויזיות סוני ובטלוויזיות פיליפס, ויש הרבה מאוד מותגים TCL שגם מיובאת על ידי אלקטרוניקה. זאת אומרת, זה מערכת הפעלה שמי שבסביבה הזאת כבר מכיר ויודע ובדיוק. מישהו קורא סקירות שלי של טלוויזיה, אתה יודע שזו אמרת הפעלה האהובה עליי. איזה אתר, ג'ירפה. זה האתר, זו האתר. אני הולך חדש, מתנצל. שאלת אותי על סאונד, אז אני לא אבאס אותך עכשיו. שזה עוד דבר שנורא נורא הפתיע אותי, כי אחד המשפטים שבדרך לפה תכננתי בראש, מה אני אגיד, אחד המשפטים אני אגיד, טוב, נו, אתם לא תקנו את זה בשביל הסאונד, אתם תקנו כבר סאונד בר וזה. ששמענו את הטלוויזיה, יהיה קצת קשה פה להראות כן, את זה, אבל... כן, דרך המצלמה זה לא יעבור. היינו ממש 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 מופתעים, יש פה שני רמקולים למטה, יש פה עוד שני רמקולים בצד, יש סאבופר מאחורה, וביחד הם יוצרים סאונד, שוב, אני מעריך שרוב מי שיקנה טלוויזיה 100 אינץ', סביר להניח שיהיה לו איזה מערכת קולנוע ביתית, או לפחות איזשהו סאונד בר או משהו, אבל גם מי שלא, ייהנה מהסאונד פה, הוא ממש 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 מפתיע, בוא נדבר רגע, סקרנתי לדעת, נושא של התקנה. כי עד היום אנחנו מכירים, בא טכנאי, תולה על הקיר מתקן, ושלום ישראל מרים אותה. פה, תקשיב, הסתובבנו במחסנים, זה טלוויזיה שוקל בסביבות טיפה יותר מ-70 קילו. זה מפלצת, ואנחנו ראינו, ניסינו שנינו להרים, זה לא פשוט. מה, איך הם מסתדרים לזה? אני הצלחתי להרים ופחות. אתה שרירי וחסון. בדיוק. אני אצלם רגע, אתה מאחורה. אתה מאחורה. תראה, SG אלקטרוני גם נותנת גם שירות. נותנת שירות אין-האוס, זאת אומרת, טכנאים שלהם מתוך הבית, שבאים, מביאים את הטלוויזיה אליך, יש להם פתרונות לכל הזה, הם עושים ממש תחקיר, כי בגודל כזה, אתה לא יכול סתם להופיע בבית הלקוח. מה סתם התחקיר? אז אני אסביר, אתה לא יכול להופיע בבית הלקוח ו... יאללה, בואו, הבאנו לכם את הטלוויזיה. מה תעשו אם אין מעלית? או שאם יש מעלית, היא קטנה מדי. או ש...
אין מעלית בכלל וצריך לעלות במדרגות ויש בעיות בפניות. בדיוק. בגלל זה הם עושים תחקיר מראש להבין בדיוק מה מדובר. הבנתי שעד לרמה אפילו שלפעמים הלקוח שולח סרטונים ותמונות וכל מיני דברים כאלה, כדי לדעת בדיוק איך להערך להתקנה של הדבר הזה, להתקנה, מן הסתם להתקנה עצמה, להרים כזה דבר לקיר, מגיע צוות, זה בדרך כלל שני אנשים אפילו יותר לפעמים, התקנה שלהם גם קולט כבר, אתה מתקן קיר וכל הדברים האלה, זאת אומרת, הם נותנים את הפתרון הסופי ללקוח, ואתה חייב את זה, כי זה לא משהו שאתה יכול להתקין לבד. היום 55 אינץ' כל אחד יכול לקחת הביתה, ואם בא לו להתקין בעצמו זה, אין אפשרות להתקין לבד, אז הם נותנים את הפתרונות גם לדברים האלה, וצריך, כי שוב, זה חתיכת מפלצת. ובוא, לסיכום, בוא נדבר על משהו אחד שלא דיברנו. שם לב שאנחנו כבר כמה דקות בתוך הסקירה, ולא עשינו בדיחות על גודל. אם תשים לב, אבל בסדר, נימנע, הבטחנו שנימנע מהבדיחות על גודל. כי פה הגודל כאן קובע, זה בעיה, פה הגודל לכן קובע. בוא נדבר בשקלים ולא באינצ'ים, אוקיי, 100 אינץ', אוקיי, אבל מה, כמה היא נמכרת בשוק? בא לי בקטע הזה לעשות, בוא תנחש, אבל אתה יודע. אני יודע, זה נכון. תשמע, בשיא הרצינות, סליחה שאני חוזר למשפט הזה לדעתי פעם שלישית כבר, הייתי באלם, הייתי בטוח גודל כזה, 30 אלף שקל, 25 אלף שקל. תרד. אני לא צריך לנחש, אני יודע. 13,990. בעברית 14,000 שקל לטלוויזיה 100 אינץ' QLED עם סאונד באמת מפתיע. לא דיברנו בכלל על החיבורים, מנסה יש את כל החיבורים פה בצד, פאנל בצד עם 1, 2, 3, 4 HDMI, 2 USB. יש פה חיבור אנטנה. חיבור אנטנה, אם אתם רוצים לראות ערוץ אחד ואת Middle East TV, אתם מסודרים. מה אני אגיד לכם? פעם ראשונה אני חושב שאנחנו יוצאים ככה חוצה לראות משהו בסגנון הזה, אבל באמת 100 אינץ' במחיר כזה היינו חייבים, ווואלה, בעיניי היה שווה. משהו אחד שלא הזכרת והוא אצלך ביד, זה השלט. כן, אז זה השלט, אני מאוד אהבתי אותו, אתה יודע, כי כל השלטים היום, כל השלטים היום שכל הטלוויזיות נראות אותו דבר, עם כמה כפתורים, רק עם החיצים ובית ועוד כמה קיצורי דרך, פה הם עשו שלט כמו של פעם, אבל עדיין עם כל הדברים. כן, אבל יש לו את הכפתורים שהיום כולם מכניסים של הנטפליקס, של... אבל אני ארים למעלה, יש לו גם כפתורים מספרים, להבנתי, אל תתפסו אותי במילה, כי לא יכלתי לבדוק את זה, להבנתי, אפילו אם יש לכם יס פלוס בטלוויזיה. את האפליקציה, תוכלו להעביר ערוצים בעזרת המספרים, זה לא דבר שהוא מובן מאליו, אז מאוד מאוד אהבתי את זה. זה שלט גם חכם שלומד שלטים אחרים. זה לא שהוא לומד שלטים אחרים. מלמדים אותו. היופי בסקייוורף זה שהוא לא עובד רק על בלוטוס. הרבה מהשלטים היום של הטלוויזיות החכמות עובדות על בלוטוס, ולכן השלט של יס ושל הוט, אם יש לכם ממיר כמו של פעם, לא ידע ללמוד אותם. אותו יכול ללמוד, כי פשוט מאוד הוא עובד גם ב-IR, ולכן יש את האופציה הזאת, שזה גם כן... ובנוסף הוא גם משמש כשלט קולי לגוגל TV. אנחנו נשמעים כמו פרסומת, אני רוצה להדגיש. רגע, אני אכנס לפריים, ואני אתן את הגילוי נאות, זה לא סרטון ממומן, פה שום דבר לא שולם, זה הדעה האישית שלנו, ובאמת מהחוויה הראשונית. זאת לא סקירה. זהו, חשוב לציין, לא יכולנו להביא את זה לסקירה. זאת אומרת, הגודל הזה אי אפשר להביא אותו אלינו הביתה לסקירה, אבל היינו חייבים לראות את זה, אמרנו שווה את הנסיעה עד לשום. כן, יש מקום כזה. וואלה, זה הדבר, אבל לא, זאת לא פרסומת. זה דעה וחוויה ראשונית שלנו מהמוצר. סקירה מלאה, לא תקבלו. ואני חושב שהמשפט לסיום, שאני לא יכול להימנע מזה, במקרה הזה, הגודל כן קובע. לחלוטין קובע. אז עד לסקירה הבאה, אני תירון. אני בדרך כלל דניאל. תהנו.